אדם שיש לו כסף בחול חושש, הוא לא יכול להשתמש בכסף, הוא לא יכול לתת אותו מתנה. למה צריך אדם כסף בחול אם הוא לא יכול להשתמש בו? יותר מזה, רשות המיסים מקבלת מידע כל הזמן על חשבונות, והיא תגיע לאנשים. בסוף המבצע של הגילוי מרצון, הם יגיעו לאנשים שהשמות והמספרים שלהם כבר ידועים. ולכן אדם קם בבוקר ואומר, אני לא רוצה יותר לדאוג, אני לא רוצה יותר לפחד, אני לא רוצה שידפקו לי בדלת מחר בבוקר, אני רוצה להסדיר את העניין. וגם הבנקאי שלו אומר לו לך, וגם ממשלת ישראל אומרת לו בוא. כלומר, כל התנאים למעשה מתגבשים לכלל גילוי מרצון. והגילוי מרצון הוא פשוט וקל. אדם לא הולך לרשות המיסים, הוא לא פוגש את הפקיד, הוא לא צריך לדאוג בכלל. הוא כל מה שהוא עושה הולך לעורך דין. נותן לעורך דין ייפוי כוח, ומאותו רגע העורך דין מטפל בעניין. ולא רק שהעורך דין מטפל בעניין, הוא גם לא מספר מי השם של הלקוח שלו. העורך דין הולך לפקיד המס, הוא נותן את התיאור של העובדות, בכלל הוא צריך לשלם מס על הקרן של החשבון שהצטברה. יש רווחים בשנים האחרונות שצריך לשלם עליהם מס, משלמים את המס, זה לא סכומים גדולים. ובסופו של יום העורך דין מגיע להסדר עם אותו מפקח מס. בהסדר הזה יש תשלום מסוים שהוא סביר בדרך כלל, חותמים על ההסכם, עדיין לא אומרים את השם, ורק לאחר מכן שהכל ידוע והבעל החשבון נתן לעורך דין אור ירוק, רק אז מגלים את השם. כשמגלים את השם כבר אין בעיה, רשות המיסים לא יכולה לחזור בה, למעט במקרה אחד, אם רשות המיסים יודעת על אותו אדם עוד מקודם. אם במקרה יש תלונה ספציפית על אדם מסוים, חשבון מסוים, אז ברור שההליך הגילוי מרצון לא יכול להמשיך. אבל גם אז אני ממליץ להמשיך בתוך התהליך, כי בכל מקרה זה משפר את מצבו של הבן אדם. אני יכול לספר על הרבה מאוד אנשים שסיימו את ההליך, והיום הכסף חופשי ומאושר, הם יכולים להשתמש בכסף, נותנים מתנות לנכדים, מצלצלים, מספרים איזה כיף, איזה תענוג, ישנים טוב בלילה, ומה יותר טוב מזה?